שלום. תראה, זה תולע על איזה סמלה. מידות אחרות אני אקבל רק בקראת הקיץ. איזה סמלה? מה סמלה? זה הבטן שלך, זה לא זז. זה סמלה. חכה, תראה מה זה, זה תולע, זה לא... זה לא תולע, זה הבטן שלך, איפה אתה רוצה להחביא אותה? מה, בבוידן? אני צריך קטן. �176. ברור לך שעודף משקל שלך זה בעצם האויב הכי גדול שלך. אני לא יודע כמה שנים אתה יכול למשוך ככה. מה יהיה? יהיה בסדר, אני יודע. פרקח את עצמך בידיים, בין 45 עוד מעט. אי אפשר ככה, נו. רוצה למות עוד 5 שנים? טניה, אולי אני בשינויים. אוקיי. כל מה שאני עושה בשנים האחרונות זה שינוי. עברתי לא מעט דברים קשים ואין מה לעשות. לא הכל הולך בקצב שרציתי, מה לעשות? לחנה אלה שבריח, תיקון ודפילתי, ושם... אני לא מבין, אני לא שאתה משפחה. לעת תכין מרבה. אתה זוכר שהיינו מדליקים נרות, והייתי מכינה מתנות לכולם, והילדים שלך היו באים, והיה נורא נחמד. נו. פרק שהייתי נשוי, חוץ מכסף שאני צריך לשלם מזונות, לא קיים. הפרק הזה מחוק בחיים שלי. הוא מחוק, מבחינתי הוא איננו. מריה בגללך, רק בוכה. מריה? כן, כי היא מחפשת. להקה הולכת ביחד, להקה לא מתפצלת.